היי יוש, מה קורה? אני אור אשטון וברוכים הבאים לפודקאסט שלי. וואו, אני מקליטה היום פרק ראשון של הפודקאסט. זה קצת מלחיץ, אני לא אשקר, אני לא חשבתי שאני אתקע ככה מול המצלמה כשאני אפתח אותה. זהו, אז אני אתחיל בהצגה עצמית. כתבתי לי פה בטלפון כמה נושאים שאני רוצה לדבר עליהם בפרק הזה. באופן כללי אני גם אדבר על מה הפודקאסט הזה הולך לדבר וממש על הכל. אבל יאללה, יהיה מעניין, יהיה כיף. ואני אתחיל בהצגה עצמית כדי שמי שלא מכיר אותי ידע להכיר אותי, ואז נעבור משם לנושאים של הפודקאסט הזה ועל מה הוא ידבר. אז אני אור, נכון להקלטת הפרק הזה, אני בת, אני צריכה לזכור לא להזיז את המיקרופון מהפה שלי יותר מדי. אז אני אור, נכון להקלטת הפרק הזה, אני בת 23, אני שחקנית ואני יוצרת תוכן, אני מתעסקת בעולם המשחק מגיל 8, אני גם מדבר בהרחבה על איך הגעתי לעולם הזה ואיך התחלתי את הדרך שלי בעולם הזה, שזה גם אחד מהנושאים שהפודקאסט הזה ידבר עליהם, מעבר לנושאים שהם קשורים אליי ולאישיות שלי וכזה, אתם יודעים. אז יהיה פרק על זה בהרחבה, ועל איך התחלתי והכל. אני כן אגע בזה ממש בנקודות בפרק הזה, אבל אני אדבר על זה יותר בהרחבה. יש לי מלא מה לספר על העולם הזה ועל מה שחוויתי בו ועל מה שאני עוד אחווה, ואתם יודעים. זהו, אז גדלתי באשדוד עד גיל 12, למדתי בשני בתי ספר למשחק במקביל לבית ספר היסודי ואז לתיכון ולחטיבה, ואז עברתי לאשקלון, הדרמנו עוד טיפה. למדתי בתיכון בכיתת מופת. וואי, אני לא יודעת אם זה מעניין, כל ההשתלשלות חיי. בכל אופן, למדתי בתיכון בכיתת מופת. כשהייתי בחטיבה הייתי בטוחה שאני הולכת להיות כימאית, כאילו באמת הייתי בטוחה שזה מה שאני הולכת לעשות, להתעסק בכימיה ובמדעים והכל. עם הזמן הבנתי שמשחק זה לא תחביב עבורי, אלא יותר דרך חיים בשבילי. ובמקביל התחלתי ללמוד כתיבה, כי מגיל מאוד צעיר, גם על זה אני הולכת לדבר בהמשך, מגיל מאוד צעיר הבנתי שאני חייבת להתעסק גם ביצירה, במקביל למשחק. מבחינתי זה היה בלתי נמנע, זאת אומרת, אני ראיתי את העולם של המשחק, בלתי נפרד מהעולם של היצירה. גם זה מה שהפודקאסט הזה הולך לעסוק בו. כל העניין הזה של יצירה ושל אומנות, שמבחינתי שחקן אמור להיות גם יוצר. אני לא חושבת שמשחק אמור להיות נפרד מיצירה, במיוחד בגלל שכל התחום הזה אצלנו פה הוא מאוד תחרותי, הוא מאוד גם מצומצם. זאת אומרת, אין הרבה הזדמנויות, אין הרבה פרויקטים שיוצאים כל שנה, אין הרבה פרויקטים שמוצאים כל שנה. התקציב פה לתרבות הוא מאוד מאוד נמוך, מאוד מאוד קטן ביחס למה שקורה לצורך העניין בארצות הברית, ששם כאילו, you know, הוליווד. ובעיניי, מעבר למקצוע וקריירה, אני יודעת שזה נשמע מאוד רומנטי ומאוד אוטופי להסתכל על זה ככה, אבל בסופו של דבר אנשים שמתעסקים בתחום המשחק, הם ככל הנראה, זה מאוד קלישאתי להגיד, אבל המקצוע הזה בוחר בך. זאת אומרת, אין שום סיבה הגיונית ללכת למקצוע הזה, פה בארץ לפחות. זה להתעסק כל הזמן בנפש שלך, ולחפש כל הזמן אחר עבודה, כי בסופו של דבר, כמו שאמרתי, אין הרבה הזדמנויות פה, והשוק מאוד מצומצם, והתרבות פה היא מאוד חסרת תקציב, כאילו אין פה כל כך הרבה תקציבים לתרבות. אז מי שהולך למקצוע הזה, הולך מתוך אהבה שלמה לדבר הזה, מתוך תחושת שליחות, או מין קריאה מאוד חזקה מהבטן לעשות את הדבר הזה, מין הרגשה כזאת שאין משהו אחר שאני יכול לעשות. וככה אני הרגשתי עם עצמי כלפי הדבר הזה, ובגלל העניין הזה שהעולם הזה פה מאוד מאוד מצומצם מבחינה תקציבית ומבחינת הזדמנויות, מגיל ממש קטן הרגשתי שאין לי אופציה אחרת אלא ליצור בעצמי ולכתוב בעצמי. ואני ממש זוכרת מגיל 14 הייתי חוסכת את הדמי כיס שלי. אני גם מדבר על הפרויקט הראשון שעשיתי. זו סדרה שאני מניחה שרובכם ראיתם, אורבוי. מגיל 14 התחלתי לחסוך את הדמי כיס שלי והלכתי לשיעורים פרטיים בתסריטאות אצל מורה שגרה בתל אביב. אני גרתי באשקלון, הייתי נוסעת אליה ממש כאילו בתחבץ.
ילדה בת 14 שחוסכת את הדמי כיס שלה כדי ללכת וללמוד תסריטאות, והייתי יושבת וחוקרת שעות על איך כותבים ומה כותבים ואיך אני עושה ואיך אני מפתחת את זה ואיך מגישים הצעה ואיך זה הופך לאמיתי, כי רציתי להבטיח לעצמי שאני אכתוב לעצמי את המשך הקריירה. רציתי להבטיח לעצמי שאני בונה לעצמי תפקיד, שאני עושה אותו, ומגיל 14 חשבתי על זה, שתבינו כאילו מאיזה גיל התחלתי להבין שהכל נמצא בידיים שלי והכל בכוחות עצמי. כאילו הכל אני אעשה בכוחות עצמי. אני לא אשקר, הדבר הזה בנה אצלי בראש גם המון אמונות מגבילות לגבי הדבר הזה. זאת אומרת, אני עכשיו עוברת איזשהו תהליך התפתחותי עם מאמנת רגשית, גם על זה אני אדבר בפרק נפרד. זה דבר בעיניי שכל אחד חייב לעבור, זה שונה לחלוטין מפסיכולוגית, אל תשוו את זה בכלל, זה לא אותו דבר. אבל זה כן יצר אצלי איזה שהן אמונות מגבילות לגבי היכולת שלי להתקדם בעולם הזה ללא דחיפה שלי. אתם מבינים מה אני אומרת? כאילו מין לשחרר שליטה גם. אני הפכתי מהדבר הזה לחולת שליטה בקטע קיצוני. כאילו אני הייתי מוותרת על יציאות עם חברים כדי לשבת בבית ולכתוב. הייתה לי הצעה של סדרה שכתבתי מגיל 14 עד גיל 18. עבדתי עליה כמו, באמת, כאילו לא היו לי חיי חברה ברמה הזאת. כמובן היו לי חברים, בואו, כאילו לא עכשיו, אבל אני ממש זוכרת שהייתי מוותרת על יציאות עם חברים, שחברים כבר היו כועסים עליי, כאילו שאני לא יוצאת ולא נפגשת איתם והכל, ואני ידעתי שאני עושה את זה כדי לקדם את עצמי. וזה פשוט המשיך והמשיך והמשיך, ולמדתי וכתבתי, ועשיתי שיעורים פרטיים, וכתבתי עוד, כתבתי עוד, וכתבתי עוד, וכתבתי עוד, וכתבתי עוד, וכתבתי עוד, וכתבתי עוד. במקביל עשיתי עוד כמה פרויקטים שהתקבלתי אליהם בדרך המקובלת של לעשות אודישנים ולקבל תפקיד. והמשכתי לכתוב, ויש לי באמת תיקייה במחשב שיש בה ערימות של פרויקטים כתובים, שאני פשוט צריכה עכשיו ללכת ולפתח אם אני ארצה ואם אני ארגיש צורך בזה. ואז בעצם הגיע השלב שאני אמורה להתגייס, אני רציתי לתת קצת יותר מכל שחקן רגיל. יש לי גם עניין חזק של פרפקציוניזם, גם על פרפקציוניזם אני אעשה פרק. הרגשתי שבצבא אני לא יכולה לעשות משהו רגיל, רציתי לתת אקסטרה, לא רציתי לעשות 2. החלטתי שאני יוצאת לקצונה, ונכנסתי ליהודי לקצונה של תש, ובעצם שירתתי בבח גבעתי, ואז יצאתי לקצונה, ואז השתבצתי בתל השומר, שם גם אני ואורן התחלנו לצאת. אורן זה בעלי. כן, אני נשואה כמה חודשים. אני יודעת שאני צעירה, וגם על זה אני הולכת לעשות פרק. אנחנו נדבר פה על כל החיים שלי, אל תדאגו, בסדר? אני אפתח כל מה שמעניין אתכם, אני אגיע לכל הרבדים וכל הנושאים שמעניינים אתכם, אז גם על זה אני אעשה פרק, כי גם על זה שואלים אותי לא מעט, למה התחתנתי בגיל כל כך מוקדם. אוקיי, אני מתפזרת, בואו נתפקס. אני חוזרת טיפה אחורה, כי בעצם לפני הגיוס שלי החלטתי שאני רוצה לעשות איזשהו פרויקט. החלטתי שאני הולכת בעצם ליצור איזושהי סדרת רשת עם כמה חברים שהכרתי ברשת, גם אותם כנראה אתם מכירים, ויש מצב שאתם תדעו על איזה פרויקט אני מדברת. ובעצם חודש לפני הגיוס שלי, דיברנו 4 החברים, החלטנו מה אנחנו הולכים לעשות, מה אנחנו הולכים לכתוב, החלטנו שאנחנו כותבים את זה במהירות הבזק, מצלמים את זה במהירות הבזק, ואני מתחילה לערוך את הדבר הזה. זאת אומרת, הכל היה מאולתר ביתי, הכי כאילו, באמת, הכי מאולתר שיש, צילמנו את זה תוך שבועיים. אני ממש זוכרת, היינו ישנים שעה בלילה ברמה הזאת, והייתי קמה באיזה 3 בלילה עם קפה שחור, נוסעת למרכז, כי צילמנו את זה בבית במרכז, ואז מצלמים כל היום, אוכלים ג'אנק כאילו, ומסיימים לצלם באיזה 1 בלילה, אני חוזרת הביתה, ישנה עוד שעה, ואז אני קמה ונוסעת שוב למרכז, כאילו האמת צילום היו ממש הכי לא, כאילו, הכי לא הגיוניים בעולם, אוקיי? ככה היו האמת צילום שלנו, ובעצם סיימנו לצלם, הרגשתי הכי מלכה שיש, כי שמתי לעצמי מטרה, ועמדתי בה. עכשיו, עזבו שזה מבחינה אומנותית עכשיו, לא משהו שהייתי מתגאה בו, לא משחקית, לא צילומית, לא, כאילו ממש לא, זה לא משהו שהייתי מתגאה בו.
אבל לא ויתרתי על הדבר הזה, ועמדתי בדבר הזה שאני רוצה לעשות לפני הגיוס שלי, כדי להרגיש את העשייה, שזה משהו מטורף. לקח לי גם הרבה זמן לערוך את זה, ועד שזה יצא, כאילו, זה יצא רק אחרי ששובצתי, אחרי הקורס קצינים, וגם שם בהקרנה מכרנו 400 כרטיסים, וכאילו עשינו אירוע מטורף, והבאנו מלא אוכל, והבאנו כאילו, עשינו ממש אירוע טירוף לדבר הזה. שגם עצם העשייה, כאילו עצם האמביציה, אני ממש מתגאה שעשיתי את זה. זה לא, שוב, אומנותית זה לא משהו עכשיו שאני אראה כמשהו שמבחינתי עכשיו איזה, כאילו משהו שאני מתגאה בו, שנמצא בקורות חיים שלי ברמה האומנותית והמשחקית והכל, זה לא שם, אבל כאילו להסתכל על זה שפשוט ילדה בת 18 החליטה שהיא כותבת סדרה עם חברים של 8 פרקים, שאנחנו מצלמים את זה תוך כלום זמן, שאנחנו עכשיו שנה עורכים את זה, כי אני תוך כדי הצבא, כאילו, אז הכל צריך לעמוד גם בזמנים עם הצבא. ואז בסוף גם להרים אירוע ולהפיק את ההקרנה של זה בעצמנו, ולעשות שיתוף פעולה עם חברת קולנוע מאוד מאוד גדולה, וכאילו להביא מלא ילדים עם ההורים שלהם, לצפות בדבר הזה, ולהרים כזה מלא דוכני אוכל, ומלא, כאילו משהו פשוט באמביציה של הדבר הזה, בזה אני מתגאה ברמות, ואת זה אני רוצה לשמר לדברים הבאים שאני אעשה, ועכשיו אני אמשיך לדבר על מה היה משם. בעצם, במהלך הצבא, אחרי השיבוץ שלי לתפקיד של הקצונה, הגעתי לסיטואציה, למשבר, אוקיי? הגעתי לאיזשהו משבר בתפקיד שלי, בצבא, משהו שאני לא מאחלת לאף אחד לחוות אותו, וגם עליו, אתם כנראה תשמעו על זה בקרוב, כי גם על זה התחלתי לכתוב, אבל הגעתי לאיזושהי נקודת משבר מאוד מאוד גדולה, מצב נפשי ממש לא טוב, שהידרדר גם יחסית מהר, והתחלתי לראות פסיכולוגית מחוץ לצבא, כי לא קיבלתי מענה בצבא, ואז התחלתי, עד שקיבלתי מענה, אז זה היה קב"ן פעם בחודש וחצי, שזה פעם ואף אני חושבת שראיתי את הקב"ן איזה 3 פעמים, שזה באמת מביך בכל התקופה הזאת שהייתי שם. זה הגיע למצב שירדתי 8 קילו בחודש, כאילו, מצב נפשי מאוד מאוד לא טוב. עכשיו, זה יצר איזשהו בלגן בירוקרטי, אני הרגשתי שאני הופכת לסמרטוט רצפה, כי אני רציתי לתת שנה אקסטרה, הגעתי למצב שאני מרימה דגל, שאני זקוקה לעזרה, ולא קיבלתי את המענה הזה בשום צורה, ואפילו חוויתי ממש כאילו התעללות רגשית שם במקום הזה. זה כל כך חשוב ליפול על אנשים טובים, ואני זוכרת ממש שזה הגיע למצב שאני בחודש של גימלים נפשיים בבית, לא מסוגלת כאילו לצאת מפתח הדלת של הבית שלי. אחרי שירדתי במשקל, אני מקיאה בבקרים מחרדה, כאילו. ואני הרגשתי שאני הולכת להשתחרר, וזה הולך כאילו להיפטר. אני הרגשתי שזה מה שיפתור את העניין הזה, ואני משתחררת אחרי מלחמה אינסופית עם הגוף הזה, וזה לא קרה, זה פשוט לא עבר. ואני אמרתי לעצמי, תעשי מה שאת יודעת לעשות הכי טוב, שזה פשוט לשבת ולבטא את עצמך במילים, ולשבת ולכתוב, שזה הדבר שבאמת את הכי טובה בו. את יודעת לעשות את זה, את יודעת שלכתוב יש כוח של ריפוי, והחלטתי שאני יושבת וכותבת את כל מה שחוויתי, לכדי סדרת טלוויזיה. כתבתי, הוצאתי את הכל על הדף, זה כמובן לא עזר לי כאילו לרפא את כל מה שחוויתי שם, אבל זה כן הקל במידה מסוימת, זאת אומרת, כן רציתי להפוך את הנקודת משבר הזאת לנקודה של אור, לקחת את הדבר הנמוך הזה שחוויתי, ולקחת אותו למקום שיוביל אותי בדרך שלי. כאילו אם ניסיתם לשים לי רגליים ולשבור אותי, אז שתדעו שבפרצוף שלכם זה הופך להיות הדבר שהכי מוביל אותי להצלחה. בעצם אני כותבת את זה לכדי הצעה, ואני מתחילה להניע את זה לעבר מפיקים וחברות הפקה, וכל מי שאני מכירה ויש לי איזשהו קשר איתו, שיצא לי לעבוד איתו בעבר, שאני סומכת עליו, שאני מאמינה בו, ממש הכל. ואני מגיעה למפיקה אחת ממש מדהימה, שהיא אומרת לי, תקשיבי,
אני רוצה שאת תיקחי את הדבר הזה, והמליצה לי בעצם על לימודים של תסריטאות, לימודים יחסית קצרים, זה לא עכשיו בית ספר גדול שאני יוצאת ממנו עם תואר. תלכי, רק תקבלי שם את הכלים של ממש איך ממסגרים את זה כמו שצריך, תלכי ותחזרי. בעצם אני הולכת ולומדת שם 4 חודשים, ואני רוכשת את הכלים, ואני יוצאת משם, ואני מתחילה שוב להפיץ את הדבר הזה, אחרי שכבר רכשתי את הכלים, ואחרי שאני כבר יודעת ממש כאילו איך מגישים הצעה, ממש שאני יודעת את הכלים שאני צריכה, כדי למסגר את הסיפור שלי, וכדי ממש לעשות את זה כמו שצריך, כי עד עכשיו, אני מזכירה לכם, עשיתי שיעורים פרטיים, כל תקופת הנעורים שלי והתיכון, שיעורים פרטיים, וחקרתי ולמדתי והכל, אבל עשיתי את זה באופן פרטני, ועכשיו אני בעצם באמת רוכשת את הכלים שאני צריכה. מה שאני באה להגיד פה זה שפשוט בחרתי לקחת את הנקודה הנמוכה הזאת ולהפוך אותה לאיזה משהו שיוביל אותי למטרה שלי, לדבר הזה שאני רוצה בסוף, וזה הכי חשוב בעיניי. ושוב אני אגיד שאני שמה דגש עצום על עניין היצירה. המטרה שלי בסופו של דבר זה לפתוח עיניים גם לאומנים ולשחקנים. יש המון שחקנים מתחילים, המון אומנים מתחילים, אפילו לא מתחילים, בסדר? אפילו כאלה שכבר עובדים, שצריכים את זה בשביל הנפש שלהם, ופשוט נתקלים במין קיבעון כזה שיש בסביבה שלנו, במרחב שלנו, כלפי הדבר הזה, כי זה הכי קל להיות שחקן, לצאת מלימודי משחק, לעשות אודישנים ולחכות שיקרה משהו, אבל אני מאמינה שזה הרבה יותר פתוח והרבה יותר רחב מזה. אני אתחיל מהדבר הכי פשוט כאילו שיש, שזה הרשת החברתית. אני יודעת, הדעות כלפי הרשת החברתית חלוקות מאוד, גם על זה יש לי מלא השגות, ואיזושהי נקודת מבט שיש מצב שיכולה לחדש, או אולי לפתוח את העיניים, אבל מזה ועד יצירות עצמאיות, ויצירות, וסרט קצר, ולכתוב, ולנסות להניע, זאת אומרת, יש מלא דרכים. אני באמת חושבת שהכל בידיים שלנו, ואני במיוחד מדברת עכשיו לאומנים, לשחקנים, לאנשים שמתעסקים בבמה. זה כל כך קל להיבלה בעולם הזה, וזה כל כך קל לא לדעת מה אתה עושה, וכאילו להיות במשבצת של אני פשוט עושה אודישנים, או פשוט נבחן לדברים ומחכה שיקרה משהו, וזה לא בריא. זה פשוט לא בריא להיות בנקודה כזאת, במשבצת כזאת של המתנה למשהו שיקרה. זה לא בריא כאילו לעצמנו, לנפש שלנו. כי אנשים, שוב אני אחזור לתחילת הפרק הזה, אנשים שמתעסקים בעולם הזה, הם כנראה צמאים לדבר הזה, וצריכים אותו, וצריכים להרגיש אותו, וחיים בשבילו. ופשוט להיות בנקודה שאנחנו ממתינים למשהו שיקרה, יכול באמת להרוס אותנו. ואני מאמינה שיצירה זה פשוט דבר בלתי נפרד מלהיות שחקן או להיות אומן. ועל זה אני הולכת לדבר המון. אין דבר יותר יפה מלראות שחקן, אומן, כל דבר כזה או אחר, שבאמת עושה בשביל עצמו, ועושה בשביל לקדם את עצמו, ודוחף את עצמו, ומחפש איפה הוא יכול לעשות, ומחפש מה הוא יכול לכתוב, ומחפש איפה הוא יכול להראות את עצמו. עכשיו, בגלל שאני לא רוצה שהפודקאסט הזה יהיה מאוד נישתי, ואני באמת מאמינה שכל אחד יכול להתחבר אליו, כי אני הולכת להפיק ממנו גם כל מיני תובנות, ואני אדבר ממש על העניין ההתפתחותי יותר, ועל קידום עצמי, וממש לא רק בהקשר של אומנות ויצירה ושחקנים, אלא ממש באופן רחב יותר. אני רוצה שנייה לדבר על העניין הזה של חשיבה מחוץ לקופסה. כי אני מרגישה שדווקא בעולם הזה של המשחק, באופן כללי בכל תחום, אבל במיוחד בעולם הזה, החשיבה מחוץ לקופסה זה אחד הדברים שהכי יכולים לסלול לנו דרך שהיא ייחודית לנו, כי מה שאני חושבת עליו לא בהכרח בן אדם אחר חושב עליו, והכיווני חשיבה שלי זה לא בהכרח משהו שכבר ראינו, ולא בהכרח משהו שמישהו אחר יצר, ואני מרגישה שברגע שבן אדם משתמש במוח שלו וביצירתיות שלו כדי לנסות להבין מה הוא יכול לעשות ולאיזה כיוונים אפשר ללכת ומה זה יכול להתבטא, בין אם זה ברשת, בין אם זה לבנות לעצמי דרך חדשה שכאילו היא לא בנורמה, נקרא לזה, בין אם זה באמת בכל דבר כזה או אחר. חשיבה מחוץ לקופסה זה דבר כל כך חשוב, ויצירתיות זה אחד הדברים שפשוט יכולים לשנות לנו את החיים. זאת אומרת, אם אני עכשיו לוקחת את המוח שלי, ואני
משתמשת בו ממש, כאילו, יושבת עכשיו בשקט בחדר, ולא עכשיו נכנסת לטלפון ולוקחת לעצמי הסחות דעת, כי הסחות דעת פשוט הורגות יצירתיות, וזה אחד הדברים שהכי תשימו עליהם דגש. בקיצור, אז מה שאני מרגישה, ומבחינתי, גם באומנות, אבל באופן כללי, למרות שאני כן אתן שנייה דגש על האומנות, אבל שוב, אם אתם לא קשורים לאומנות, אתם יכולים לקחת את זה לכיוון שלכם. אין חוקים בדבר הזה, מבחינתי. אין חוקים. ואנחנו צריכים לעשות הכל, כדי לדחוף את עצמנו קדימה. לפתוח את הראש שלנו, לחשוב על כיוונים חדשים, לחשוב על מה אפשר לעשות, לחשוב על איך אפשר להתקדם, לחשוב על איפה אני יכול לדחוף, איך אני יכול לדחוף, מה אני יכול ליצור כדי לקדם את עצמי. אי אפשר להיות פסיביים, במיוחד לא כשאנחנו מתעסקים עם אומנות. אי אפשר להיות פסיביים. אי אפשר להגיד, אני עכשיו הולך לעשות אודישנים וזהו, אי אפשר. צריך לחדש את זה, לרענן את זה, ללכת וללמוד עוד, לעשות סדנאות חשיפה, כאילו אני מדברת עכשיו לשחקנים, אבל תמיד לרענן את הכישורים שלי, תמיד להיות בכושר משחקי. אותי נגיד, מפעיל חיבור לעצמי, זה מבחינתי, המשחק זה ריפוי שלי, אוקיי? כל אחד מפעיל אותו משהו אחר, יש שחקנים שבכלל לא צריכים להתחבר לעצמי שלהם, והם משחקים כאילו, כי זה פשוט הם. ויש שחקנים שצריכים להתחבר לעצמם. לכל אחד יש את הייחודיות שלו, ואת החיבור שלו לדבר הזה. וזה לא גורף עם אף אחד, זה לא גורף, זה לא דבר גורף, אנחנו אינדיבידואלים, וזה מאוד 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 אינדיבידואלי. בגלל שאנחנו אנשים אינדיבידואלים. אין שיטה אחת, זה לא גורף, אוקיי? ומבחינתי, זה דבר שאם אנחנו רוצים לעשות אותו, אנחנו צריכים להילחם עליו בשיניים. ואנחנו צריכים לעשות הכל כדי להיות שם. ואנחנו צריכים לעשות הכל כדי לגרום לעצמנו לחיות את הדבר הזה, כמו כל מקצוע אחר. אני תמיד חוזרת על זה כמו מנטרה, כי אני מאמינה שבכל דבר ובכל תחום עיסוק, אנחנו צריכים לעשות הכל כדי לחיות את הדבר הזה, ואני מרגישה שבמיוחד בתחום המשחק, ברגע שאתה פסיבי ולא עושה משהו כדי לעשות בעצמך, אתה לא חי את זה, ואז אתה מתנוון. אתה מתנוון גם משחקית, אבל אתה מתנוון גם נפשית, כאילו, בגלל שזה הדבר שהוא האש שלך והלהבה שלך, אז אתה מתנוון. אז היצירה, זה הפתרון, היצירה, היא מחיה בך את הדבר הזה, היא מחיה בך את העניין של לחיות את העולם הזה. וזה מה שהרגשתי מגיל 14, כאילו. עשיתי את הפרויקט הראשון שלי, יצאתי מהפרויקט הראשון שלי וחיכיתי שהוא יעלה למסך, והרגשתי שאם אני לא מתחילה לחשוב על מה אני עושה אחרי זה, עזבו על התהליך שלי, אני הולכת גם להרחיב עליו בהמשך, כי חוויתי כל מיני עיכובים, גם בגלל כל מיני סיטואציות שחוויתי, אבל חוויתי כל מיני עיכובים שבנות, נגיד, שחקניות שהתחילו בגיל שלי, הם כבר במקום אחר, אוקיי? כבר השלמתי עם כל התהליך שעברתי, ואני מאוד שלמה עם המקום שאני נמצאת בו היום, אבל כן, לאורך כל התקופה שאני עושה את זה, חוויתי תסכול מאוד גדול, שבנות שהתחלתי איתן, או בנים שהתחלתי איתם באותו גיל, נמצאים כאילו במקום אחר. חוויתי תסכול מאוד גדול לגבי הדבר הזה, וכבר השלמתי איתו. אבל בגלל הלחץ הזה, ובגלל ההבנה המוקדמת הזאת, שהכל בידיים שלי, הרגשתי שאני חייבת להתחיל ליצור מגיל ממש קטן. ואני מרגישה שזה נתן לי המון. אולי זה הגיע חצי ממקום חיובי, חצי ממקום שלילי, כי כן הרגשתי קצת לא בשלב שאני אמורה להיות בו ביחס לאנשים שהיו איתי באותו שלב התקדמותי, כאילו באותו גיל. וגם על זה אני אדבר בהמשך, על השוואתיות ועל כל מיני דברים שכן השלמתי איתם מהעבר שלי, אבל קיבלתי מזה המון, ואני יודעת שאני יכולה לעשות הכל, והכל בידיים שלי, ואני עכשיו ממש בשלבי סיום של הפקה של סדרת רשת, מדהימה וקורת מצחוק עם שחקנים מדהימים וקוראים מצחוק, ואייקונים בטירוף, וכל אחד מהם מוכשר ברמות, וכל אחד מהם עושה פרויקטים גם בחוץ, והם אנשים מדהימים, והרווחתי חברים לכל החיים, וגם על זה אני אדבר בהמשך, על עניין של קשרים, וליצור קשרים, וליצור חברויות גם בעולם הזה, וגם בכל דבר כזה או אחר שאנחנו רוצים להשיג. וזהו,
אני מרגישה שהצלחתי קצת לזקק על מה הפודקאסט, ואם לא, אז אני אגיד את זה שוב בקצרה. זה הולך לדבר המון על התפתחות ומסרים והתקדמות והישגיות, וממש כל מה שאני מאמינה בו, ובמיוחד, בצורה ספציפית לעולם המשחק ולעולם היצירה, ועוד תחומים מהחיים שלי, בעצם כל מה שבא לי. למה אני צריכה כאילו להגדיר את זה? אני לא צריכה להגדיר את זה, כל מה שבא לי. בסדר? ואם יש נושאים ספציפיים שבא לכם לשמוע עליהם, שאני מדברת עליהם, שאני מרחיבה עליהם, שהיה לכם כיף להאזין לי ובא לכם לשמוע עוד, אז תכתבו לי, אני אשמח לדבר על נושאים שמעניינים אתכם. וזהו, אני אסכם שנייה, זה היה נורא מאתגר לדבר עכשיו מלא זמן למיקרופון, בלי לקבל שום פידבק, זה מרגיש כמו מונולוג אחד ארוך, ולא נגעתי בכלום ממה שכתבתי לי בטלפון, שתדעו, אז יש לנו חומר לעוד פרק. וזהו. אז זה היה הפרק הראשון. אני ממש מקווה שהצלחתי להעביר את מה שרציתי בעצם. וזהו. תודה שהקשבתם. אני אוהבת אתכם מלא. ואני ממש מתרגשת להתחיל לעשות את זה באופן תדיר, ולצלם פרק כל שבוע ולעלות. וזהו, אני מתרגשת. שיהיה לנו בהצלחה. ותמיד תזכרו שבאמת הכל בידיים שלנו, ואני ממש מאמינה בנו, ובאמת אפשר להגיע לדברים שאנחנו לא מצליחים לדמיין. זהו. אז נתראה בפרק הבא.